חלמתי עליו. על הרוצח? על יעקב. בא אליי בחלום. הוא אמר לי, מה פתאום החלפת את הספות? אמרתי, מה החלפתי? גנבו לי. ואז הוא הביא לי ספות עם פרווה של נמר. ועשיתי לו סטריפטיז כזה. ממש? הוא היה מבסוט. אבל אז אני רואה שגם השרמוטה הג'ינג'ית מהמסיבת רווקים יושבת על הספה, מדממת על כל הפרווה. ואני פתאום מסתכלת, אני רואה סכין מלאה בדם ביד שלי. והתעוררתי. מה זה אומר? את התרפיסטית. שיש בך רצחנות.